משה, אתה יודע, סיפרת לי עד עכשיו את הסיפור שלך, אסון קשה, חוויות כואבות, אכזבה מהמערכת הרפואית שאתה חלק ממנה, ואתה מספר את זה בכזה קור רוח שמפתיע אותי. אני רואה את זה כדבר מובן מאליו, אני לא נאחז בקרנות המזבח על מה שקרה לי, אני רק מסתכל קדימה ורוצה לראות קדימה ואיך אפשר להתקדם. ואין בך כעס על מה שקרה לך? לא. על הטעות שאתה עשית שהביאה אותך לסבל הזה לא, עם הגריל? לא, זה שיעור בחיים. זה היה לי שיעור לא קל, אבל שיעור. מה, כולנו מצליחים במבחן הראשון? יש כאלה שלומדים יותר, יש כאלה שלומדים פחות, יש כאלה שלא לומדים בכלל ומצליחים במבחן. לי היה שיעור קשה, אז מה? ומה למדת בשיעור הזה? למדתי המון, למדתי על הבנה על כאבים, גם למדתי איך לטפל, הן בכאבים והן בכוויות, ולרפא את הדברים הללו. זאת אומרת, לחדש את הרקמות. ואני יודע היום שאפשר, וממש כואב לי שהמערכת לא הייתה מוכנה אז, וניסיתי לאורך כמה שנים לדחוף את המערכת לטפל באנשים בדרך אחרת. כמובן לא צלחתי. אבל עוד פעם, לא נתקעתי בזה, כי אם הייתי נתקע, הייתי נאחז בקרנות מזבח. אני ממשיך קדימה ועושה דברים אחרים, ולא חי את העבר, אני חי את ההווה. מה אתה עושה? אני עוסק כיום, עזבתי את בית החולים לפני מספר שנים, ואני עובד כיום רק בתחום הרפואה המשלימה. בעיקר ברפואה הסינית, אבל בעוד כמה וכמה תחומים נלווים. זה בעקבות מה שקרה לך? לא, התחלתי ברפואה הסינית עוד בשנת 81, זה לא החל, נפגעתי ב-87. מישהו אז ידע על רפואה סינית? מישהו ידע מה זה? זה היה, הייתי כמעט טב"ם באותה תקופה. הן מבחינת האוכלוסייה, ובוודאי גם אוכלוסיית הרופאים וצוות העובדים בבתי החולים, כן? הייתי מוזר מאוד. אז איך הגעת לזה? איך הגעתי? אני בתחילת דרכי כרופא, הפריע לי מאוד העובדה שבהתייחסות שלי כרבע מכלל החולים היו חולים, מה שאנחנו קראנו להם, איאטרוגנים. זאת אומרת שאנחנו פגענו בהם באופן ישיר על ידי הטיפולים שלנו. וזה לא שייך אם זה חולה אונקולוגי או חולה אחר. עצם זה שאני טיפלתי בו וגרמתי לו להיות מאושפז אצלי ואני צריך לטפל בו, ראיתי ולקחתי את זה בצורה קשה. אמרתי, אני רוצה לחפש דרך טיפולית שתרפא אנשים, לא שתזיק לאנשים. ואז התחלתי את חיפושיי בכל מיני דרכים. הדברים התגלגלו, ואחי שהיה קצין בצים, צי הסוחר, שהפליג רבות גם לטיואן, היה שם נמל, ואחד החברים שלו היה בחור סיני, שאביו היה מטפל ברפואה הסינית. ככה דברים התחילו להתגלגל, ורכשתי ספרות באנגלית, כל מה שהיה, לא היה הרבה, היה מעט מאוד, וקראתי וחרשתי וחשבתי שאני יודע המון, עד שבעצם הגעתי לטיואן וראיתי, אופס, אני לא יודע כלום כמעט, רק חשבתי שאני יודע. ואז התחלתי מההתחלה. אנחנו הגענו לסוף התוכנית, משה, ורציתי לשאול אותך, אתה ביקרת במחלקה שבה היית מאושפז אחרי כן, ודאי. אחרי הפגיעה שלך? ודאי. באותה תקופה זימנו אותי בערך כחצי שנה או קצת יותר אחרי כן. המחלקה ארגנה ערב לתורמים, כי רצו לפתוח מחלקה חדשה והיו צריכים כסף למחלקה החדשה. זומנו כל מיני תורמים מחו"ל ומכל מיני מקומות, והיה מישהו צריך לשאת את דבריו. ומכיוון שאני הייתי מאלה שנראה כדוגמן בית, מהכי טובים, בלי כוויות. החלים נהדר. החלים נהדר. בזכות הצוות הרפואי. בזכות, ולא מנותח כל הזמן, ולא נראה עם קונטרקטורות. בזכות הטיפול המסור. כמו שמכירים כל מיני חולי כוויות. אז זומנתי לשאת את דבריי, וגם שם, בפני כל הדברים, ניסיתי לזרוק משפט. אבל באת? בטח, נשאתי דברים. איזה שאלה. אני לא נאחז בעבר, אני הולך קדימה. אין לי בעיה. גם היום אני יכול להגיע לבית החולים שעזבתי אותו ואין לי בעיה. אני מרגיש כמו נטע זר, כי אני לא מרגיש כבר איזה שהם קשרים למקום, אבל אני בהחלט אין לי שום בעיה ואין לי שום רגשות של עוולה שנגרמה לי, אין לי בעיה. זה לא מובן מאליו, אתה יודע. שום דבר לא מובן מאליו. כל החיים האלה לא מובנים מאליהם. אז קודם כל, בגלל שסיימנו, אז אני רוצה להודות לך שבאת וסיפרת את הסיפור הזה. והתחלת להגיד שבנאום ניסית להכניס עוד מילה או שתיים. נכון. אבל זה לא עבד, זה שוב נפל על האוזניים ערלות. נפל על אוזניים ערלות. אכן. טוב, אולי עכשיו מישהו ישמע. את האח הזה שאתה... אח שלי נפטר.
כן.